זרקתי וגם הבאתי את השם שלי. יאללה, נו, הוא אכל באף? יאללה, בוא ניקח. מה ניקח? מה אתה אומר שאתה? לא, לא, השם שלי, אני לא חושב שיש את העכבר כאילו, ברמה כזאת. לא, טוב, שנייה, אדם, חכה שנייה, אתה יורי, אבל בבקשה, אין לי כבר, די, תפסיק. כאילו, בסדר, הכל, לא יודע כלום. אני לא יודע... מה זה החרא הזה? רגע אדם. וואי, איפה שחק ככה? בהתחלה, אבל מתרגמים. מה, הפרקש בינו? נכון. מחזיר לעצמו את ה-USB העבוד שלו. שכח פה את ההייפריק שלו. הוא רוצה קצת לחנוק אותי כי... העצתי בו, זה שהוא לא מצליח לעשות סטה. סטאפ סטאפ אבל פוגע. אני לא מבין איך אתה מקבל את זה. קריאות של שם. אוח, חושיב אותי שוב. יואו, מרוכז ועצבני. אדם, למה אתה משחק? עצבני. אדם, מה זה? אתה משחק עצבני? לפני יומיים באים. איך אתה לא מנס? שש פעמים פגעתי לך, ישו. שאדם קורא למישהו ישו. איזה חמור כל כך. קטן. לפחות הוא מודע ילד. בלאן, תקשיב טוב, רגע. הוא מוציא את הכוחות המיוחדים שלי, אני הופך לפאור רנג'ר סגול, רגע. פאקש ניצח אותך ב... לא, אני אומר, הוא עומד לנצח אותי, 12-10 לירה. זה לא, מה זה, הוא אומר לי סטאפ, שמו סטאפ, זה לבושות. אלו, אני עם הסנס, אני עם הסנס לא ידוע. הסנס הידוע של הצ'יטרים. טוב, אני לא רוצה לאחר לאימון, אני אגיד ביי ביי. תהנה באימון, צלם איזה תמונת מזג אוויר סגרית כזאת, יהיה מאוד נחמד. Thank you. אני אנסה לשלוח, אוח, איזה צ'וט הוא נתן לי. אני אנסה לשלוח לך איזה מוזיקה טובה ככה שאני אתן לך חשק ביסט מודי. זה נהדר. תודה רבה. ביי ביי. איך זה לא פגע? איך זה לא פגע? איך זה לא פגע? אתה בואו... לא זוכר את השם שלה, אבל... תפסיק עם הדאקים. אתה חיית יותר טובה. אני לא עושה דאקים. חכה.
מה? אני בלי דק. יש לי זיה דק? איזה אבדות. אני לא עשיתי דק עכשיו. יש לי דק עכשיו? דיברתי על עכשיו, אתה עושה דק. אתה לא רואה שאתה עושה דק. הנה, אחר כן יש דקים. אוכל, אחר שמתי לב. שנייה, שנייה. אומייגאד. אז אל תרוג אותי, אל תרוג אותי, תסיק. תרוג אותי. תסתכל רגע. אתה אל תרוג אותי. תסתכל עליי רגע. לא רוצה. תסתכל עליי רגע. תצא החוצה. תסתכל. יושב, תסתכל עליי, תצא. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, צחק. תראי, במילה תפסיד. תצא החוצה, תסתכל עליי. תסתכל עליי. אל תרוג אותי. אתה מעצבן כאילו בכוונה? אתה יכול להפסיק לזוז? לא, מה, אני משקר לך, זה אוקיי. יופי. יש הבדל ענקי שאתה משחרר את העירייה ועושה ככה לחזרה,